עניין המלכות מן הגבולות זה התחילה. וכאן הוא אומר שתחילה זה רחמים, זה מידת הרחמים. אז אחר כך הוא ממשיך שזה מידת יעקב אבינו, ושיעקב, שהתחילה שעושים את הציצית, אז התחילה, החוט תחילה, זה מסובב את הלבן. אז הוא אומר שככה התפארת שזה הרוע ויעקב הוא הוא תאב, עם א' א' ב', הוא תאב לאברהם אבינו. לכן הוא מסובב אותו כמו שהרוח מסובבת את הנשמה, כידוע לידי חן, ככה הוא כותב. בכל אופן, זה אמר כמה ספרות, כאילו זה באמת חידוש בפנימיות בנסתר, זאת אומרת שהתחילת זה התפארת. אמרנו שקודם כל תחילת זה משהו יפה. זה כאילו היופי של של הצבע. עכשיו, לגבי היום, את דיבנה היה עודד שער לגבי היום, ללכת חילת, או לא... דיבנה לא זה היה... יש כתוב בחסידות שהגלות של עם ישראל זה הגלות של החן, של היופי. כאילו שהיופי האמיתי שלנו זה מה שנמצא בגלות, כאילו בין העמים. ברגע שהיופי יתקלה, זה כבר, זה הגאולה של עם ישראל. אז לפי זה באמת קשור לתחילת, כאילו שכל זמן שאנחנו בלי החן האמיתי שלנו, אז אין תחילת. אבל החן זה התחילת. זה התפארת, זאת אומרת, תפארת זה יופי. אם כי שזה גם יכול להיות מלכות, כתוב שבספר יצירה, בכל ספירה יש מתנה. אז מתנת החן, כתוב, יש שבע תמורות. מלכות זה נקרא תמורת חן קיוון, או חן או ההפך. תפארת זה מתנת הבנים, הזרע. כמו שיעקב אבינו יש לו מיטתו שלמה, יש לו י"ב שבטי קה. בכל אופן, זה חידוש של אור החיים, שזה... עכשיו, רש"י אמרנו שעל פי פשט תחילת זה לשון כליון, זה חלוף. זה רש"י מביא את זה, כבר ראינו ברש"י. הוא אומר שעבור מה שלא אמרנו, שרש"י מדייק שהתחילת זה בשביל להזכיר את שיקול הבכורות. שיקול ותחילת, זה ככה דורש אותו הדבר. השם הרג את הבכורות של מצרים. אז רואים כמה שיש דין כאן בתחילת. הכי פשט, פשוטו של רש"י, אז הוא אומר שהתחילת זה מכת... תרגום, שיקול, תכלל. כן, תכלל, תכלל. זה אומר שהתחילת זה שיקול הבכורות. ואחר כך הוא מוסיף, זה לא אמר. הוא אמר לו שהוא נותן בסוף שני רמזים בציצית. רמז אחד תחילת, שזה שיפור בחורות, והרמז השני שנותן זה למה יש שמונה חוטים בכל ציצית. הוא אומר שהשמונה חוטים זה שמונה ימים מיציאת מצרים עד שאנו שירה על הים. אז המפרשים שואלים, כל המפרשים שואלים, מה זה שמונה ימים? הרי שירת הים זה יום השביעי, זה השביעי של פסח, מה זה שמונה ימים? אז רוב המפרשים מסבירים שזה כולל גם את היום, אך ביום הראשון זה היום שלפני פסח, שזה שמקריבים את הקורבן. מהקורבן פסח, הראשון. זה נקרא יום הראשון, כן, בתורה. אז מהקורבן פסח עד שביעי של פסח זה באמת שמונה ימים. אז אם כן, יוצא של רש"י, יש שני רמזים עיקריים בציצית. שהתחילת זה שיקול, זה משהו, זה דין, שזה שיקול בכורות, מכת בכורות. אבל המספר שאני מסתכל שמונה וגם... לפי המנהג שמפרידים אותם וסופרים אותם, אז כאילו זה אמור, אני לא יודע אם מישהו חושב על זה, זה אמור להזכיר לי את שירת הים, שזה כאילו זה חסד, חסד גדול, שזה השירה על הים. כאילו זה הודעה שאני מודה על החסד של השם.
אתה מתחיל את הלימודה שהשם הרג את הבחורות, אבל השירה זה יותר, יותר ביטוי של חסד. עכשיו, אם יש לי מה שחשבתי, אחרי השיחה, אם עצם המספר, שמונה, זה יותר, יותר נוח לי, או יותר רבה, לספור שמונה שזה הכל אותו הדבר. זה הכל לבן. ברגע שיש, גם לגבי התחילת יש כמה שיטות, אם זה חוט אחד, או שזה כמה חוטים של התחילת, זה לא פשוט. יש שיטות שאומרים שזה ארבע, לא? כן, שארבע, כן. יש הכל, יש אחד, שתיים, ארבע. שתיים לא ידעתי. תוספות רייבד רמבה. שתיים לא ידעתי. זה קודם כל רייבד ורמבה, ושיטת התוספות. שזה שתיים, כאילו. שלהם זה שתי, אם זה שתיים שלמים, או אחד שלם, או חצי. או חצי, כן, או גם חצי. יש כל מיני שיטות, כמה התחילת צריך להיות שם. בכל אופן, ברגע שזה תחילת, וגם לבן, אז זה קצת מורכב. אז רק לעשות מספר פשוט, שיש פה שמונה, זה לא כל כך, זה יותר מורכב. אז כנראה שהיום הרמז העיקרי, שזה רק לבן, זה הרמז של שירת היד. שיש פה תזכורת, כל יום שצריך להשאיר להשם שירה של הודיה. גם כתוב שזה דומה לים הרי, בשם בגמרא בסייטה. כן, התחילת. גם הרמב"ם מביא את זה, שזה דומה לים. לים. זה דמיון מאוד רחוק שם, אני קראתי את הגמרא, לא כך הבנתי, אז קשר הזה ציית לי מאוד רחוק. איך להגיע מזה שהתחילת דומה לגלים, גלים דומה לים. אבל זה יותר רחוק הפירוש, בתוספות או ברש"י שמביאים את המילה, לא, בגמרא שם יש שתי... הגמרא מביאה את זה. יש שתיים, אבל יש בגמרא זה קצר יותר, ומהמדרש זה ארוך יותר. כן, יש לא במדרש, יש... תוספות מביא שם בגמרא, זה מופיע גם בנחושת. יש מקום שזה יותר. שיהיה יותר אורך, תוספות שם מביא, או רש"י או תוספות מביא שם.